עמוס! איפה אתם? אני מחכה לכם! מה עם ז'וז'ו? בואו תאיימו על קובי כבר! מה הוא רוצה מהבת שלי? נו, מה קורה איתכם? נמאס לי כבר מכם! أبي ولا ماشي يوه أبي بابا أبي تكا أبي تكيت ما تخشب لا تتغادي רוצים לעלות לסקובי, אבא של רותי הביא כמה חבר'ה. בוא, לא בסדר, רק תלך, בוא ניסע לשם, בוא נלך לשם, בוא. וואלה, תתאבא משהו. וואלה, תראה שחקים אותה בדבר. שמדברים עם כולם, אבל מי יכול עליך? אם מישהו יעז להגים עליך גם כן, יש גמלים נכנס בהם, אני אזיין אותם. איזה? בוא תראה גם. בוא, אני מזהיר אותך. תשמע, אתה עם רותי לא תצא יותר. זה יקרה לי. אני אוהב אותה. שום מחיר ואתה תעזוב אותה ותלך לדרכך. הבאתי אותם שאין לעשות מה שאתה צריך לקבל. שומע? אתה צריך להבין אותי. לא רוצה להבין. הנה! תראה אותי גם עכשיו יד שלום. חיים, זה לא מתאים מה שאתה עושה. אני כילד גדלתי בשכונה הזאת. אתה זה שלימדת אותנו שאסור להרים ידיים ולהיות ילדים טובים. אני שואל אותך בתור אדם מבוגר, מותר להפריד בין שתיים שאוהבים? אלוהים מסכים לדברים האלה? זה לא מתאים לך. תן להם שיתחתנו. אל תלך נגד אלוהים. 50 שנה אני חי, עוד לא שמעתי מילים כאלה מרגשות ללב. שיהיה להם במזל ושיצליחו. אבי, תודה.